מישהו שמע על התפקיד הזה? והיום, מדריכת שריון. ברוכים הבאים לפודקאסט ולעמוד טיק טוק שלנו, למיזם החדש שהחלטנו לעשות, שכולל לשפוך אור על כל התפקידים בצה"ל, שהם לא תמיד בליבה. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? זאת אומרת שהיום אנשים מתגייסים, אני, אתה וגם אנשים שעכשיו עומדים להתגייס, ווואלה לא מכירים את כל התפקידים. לא יודעים מה הם רוצים, מה הם לא רוצים, מה זה אומר. מעבר ל5 שורות שמיטב תורם לך באתר שלו, אתה לא יודע כאילו. אוהבים אתכם מיטב, תענו יותר מהר לטלפון. זהו, אז אין לך את הג'וס כאילו, את הדברים המעניינים בתפקיד. אולי כאילו אנחנו נתחיל מתפקידים תומכי לחימה. תכף מה שיבקשו. כן, מה שתבקשו. אנחנו מכירים את כולם, אנחנו יכולים להביא לפה את מי שאנחנו רוצים. את כולם אנחנו מכירים, ואנחנו בעצם נתחיל ליצור פה תוכן על כל החלקים שדיברנו עליהם, גם קצת על איזה תפקידים יש, קצת על איך מגיעים אליהם, וגם על מה עושים בהם, שזה בסוף החלק המגניב, שבאמת כאילו לנו יש רגע את הערך המוסף בהקשר הזה. כן, וגם שני הפרטים שצריך סדר בהם. איזה ציונים אני צריך לקבל ביום ה100? מה אני צריך, כל הדברים האלה, כל ההתעסקות, איך אני מגיע לפה, מה אני צריך להגיד בצו ראשון כדי זה דברים שעוד פעם, לפעמים כשאתה בן 17 אתה לא בדיוק מבין אבל בסוף כשתשלח מכתב למיטב עם השיבוץ שאתה רוצה, יגידו לך, גבר, אתה לא בנתונים, סורי, היינו עוזרים. אז צריך לדעת את זה. כמה שיותר מוקדם יותר טוב. וגם ננסה לעודד אתכם. אנחנו לא רוצים לבוא לפה בגישה של כל התפקידים הם שווים והם טובים. זה לא האמת. ברור שיש הבדל בין התפקידים. גם תלוי בני אדם, כן? נכון. איך המיזם הזה התחיל? בעצם אני בעוונותיי גם מגבש בחובלים, ויצא לי ככה לדבר עם הרבה מלשבים, וגם חיילות חובה, שבעצם סיפרו לי קצת על התהליך גיוס, איך הם הגיעו לצבא, ואני חושב שיש לנו כאן איזושהי בעיה, שאת היום יודעת להתייעץ על תפקידים מעניינים בצבא, עם אחותך, עם חברה, עם בן דוד. עם חבר שחבר שחבר של אחות. כן, שזה אגב מגניב. תמשיכו, זה יהיה אחד הטיפים, לעשות את זה. זה ממש נחמד, זה טוב, ככה גם אתה מכיר עוד אנשים. מדינה קטנה, נכון. כן, ובסוף אתה רוצה לשמוע ממישהו שאתה סומך עליו. אנחנו רוצים רגע לתת מאיזה זווית אישית, כל פעם על תפקיד אחר. היום אנחנו נתחיל עם תפקיד. אז עכשיו כבר מדריכת שריון. וככה נראה באמת אם אנחנו מצליחים לעזור, אם אנחנו מצליחים לשפוך אור על כל מיני נקודות שככה קצת יותר קשה להשיג באינטרנט. אנחנו גם נהיה זמינים אחר כך לשאלות. אז בואי נתחיל מהסוף לפני שאנחנו חופרים על עצמנו. תספרי לרגע על מה עשית בצבא, ומשם ניקח את זה. טוב, אז שירי, קוראים לה שירי. נכון, גם חשוב, ונועם. אז אני הייתי מדריכת שריון בשיזפון 2. שיזפון זה מהסרט של יחסי אנוש. שיזפון זה מהסרט של יחסי אנוש. הייתי. זה שכזה עושה, אז שם. התפקיד הכי מדהים שיכול להיות, 2 הכי יפות שיש. ואם כבר מתחילים מהסוף, אז להגיד שמה שחשבתי על התפקיד, זה לא מה שפגשתי. אתה לא באמת יודע איך זה נראה בפנים, אם באמת אתה לא מכיר איזה חבר של אחות, וגם מה זה לא בדיוק. אוקיי, אני רגע מאתגר אותך, אבל זה אפשר להגיד על כל דבר. לצורך העניין, כל תפקיד יכול להיות מדהים, ואנחנו, אין תפקיד שהוא תפקיד גרוע, אנחנו כן רוצים... שאלה למי? נכון. גם יש תפקידים גרועים. וגם זה ממש נכון, שיש תפקידים מאוד לא טובים. נכון. אני יכול להגיד שאני חושב שכאילו, אני מכיר אותך, אז אני חושב שיש הרבה דברים שלמדת בצבא, שנתנו לך המון גם לחיים. אנחנו לא נתמקד רק בדברים היפים, אנחנו בעצם נחלק את הפודקאסט או את הסרטון לכמה חלקים. החלק הראשון יהיה הסבר קצר על התפקיד, שוב, לא הסבר של מיטב, אהבתי את התיאור. כן, לא, כי זה לא מעניין. כן, תקראו באינטרנט. כן, אתה לא צריך אותנו. אז ניתן גם קצת על היבש איך מגיעים,
נדבר קצת על הסקילס, מה בעצם צריך לתפקיד הזה, ואז קצת על התפקיד עצמו. מישהו שמע על התפקיד הזה? והיום, מדריכת שריון. אם הייתי מקבלת את השיבוץ הזה, השאלות שאני הייתי שואלת. בדיוק. וגם לפני שאני מקבלת את השיבוץ, איזה שיבוץ אני אולי רוצה. כן. האם בכלל יש לי השפעה על זה? וואו. לא יודע, יש לנו השפעה על זה? יש לנו. בוא נראה. טוב, אז שירי, בואי נתחיל מהשאלה הראשונה. ספרי לנו קצת על איך את הגעת להיות מדריכת שריון, ממש מהחלק שאת בכיתה י"א. כן. עד שאת מתגייסת, אני אעצור אותך. טוב, בגדול אני אהיה כנה. אני אגיד שהמסלול היה קצת לא טריוויאלי, לפחות עם שאר המדריכות שאני פגשתי. אני הייתי במיונים למודיעין, לתוכנית שחקים. באיזשהו שלב הפסקתי לעבור. בחרתי להפסיק להתמיין, כן, זה בסדר. פשוט הפסקתי את המיון בול. בשיתוף איתם. זה לא אתם, זה... כן. וזהו, ואז אני בעצם קיבלתי שיבוץ לאיזשהו תפקיד רנדומלי ביותר בחיל האוויר, שממש קיבלתי קישור עם אופציה, האם את רוצה לא להתגייס לפה, אז פשוט לחצתי כן, כי אמרתי, אני לא מכירה את התפקיד הזה, וזה, אם שואלים אולי זה לא טוב. אנחנו נחשוף את התפקיד הזה ברור. בסוף הסדרה. כן. ויהיה פרק מיוחד עליו. נראה קודם מי מתגייס לשם. וזהו, ואז האמת שאני קיבלתי את השיבוץ שלי באמת פשוט קיבלתי שובצת. בדיעבד היה לי את הנתונים של יום המאה ושהדברים שהסתדרו. אני מכירה גם אין ספור סיפורים של מדריכות שהגיעו בדרכים. ספרי לנו רגע על הדרכים שאת מכירה להגיע לתפקיד. בואי נגיד רגע, יכול להיות שלא נשדר את זה בסדר הזה, אבל עכשיו אני רוצה להיות, קודם כל התפקיד פתוח לבנים? ממש לא. לא. אני רוצה להיות מדריכת שריון, איך אני יכולה להגיע? אז אני אתחיל בדרך השנייה, בוא נדבר את זה כאילו אוף רקורד. קודם כל קשרים, כן? זה עוזר בכל חייל שאתה נכנס, זה משהו שאתה פוגש בכל מקום, אז להכיר מישהו זה תמיד טוב. גם מכתבים למיטב, זו דרך טריוויאלית שהמון הצליחו. מה זה מכתבים? אימיילים? אז זהו, זה לשלוח אימיילים, זה לדבר עם אנשים שגם שם אתה צריך להיות מאוד, אתה יודע, יש איזשהו שכתוב ספציפי שכזה כולם בגדול כותבים, שהוא ידוע כסטטיסטית. אני רוצה לרדת איתך רגע קומה למטה. איך זה קורה? אני יודע שלא את עשית את זה ככה, אבל בגלל שאת מכירה מיליון מדריכות שריון. אז מה, הן רצו להיות מדריכת שריון, אז הן כתבו למיטב וביקשו איך זה עובד? זה זימון, זה גיבוש? זהו, אז למדריכת שריון, אם אני שנייה נכנסת לפרטים, כן. יש שני סוגים של תפקידים, זה השתנה השנה, דרך אגב, זה לא היה ככה עד השנה, יש מדריכת שריון ככלל, ויש מדריכת סימולטור שריון. שני שיבוצים שעד לפני שנה היו יחד, השנה הם הופרדו, הם גם דורשים דברים שונים. התפקיד של מדריכת סימולטור הוא דורש מיון, הוא דורש דין אישה כדין גבר, הכוונה 2.8 של שירות, ומסלול הכשרה קצת יותר ארוך. התפקיד של מדריכת שריון יש לו תנאי סף. בואי נעשה רגע, נלך יד ביד, כן. לאורך התהליך. אני יודע שאת חווית את החוויה שלך, אבל את מכירה עוד ברור. 4,000 מדריכות שריון. ספרי לנו רגע מה הדרך הקלאסית להגיע לתפקיד, ותני לנו גם עוד איזה כמה דרכים צדדיות. כן. טוב, אז הצבא, כמו שאתה גם מכיר המון אנשים מגיעים לתפקידים בכל מיני דרכים. הדרך הטיפוסית שאני מכירה, זה הולך באחד משני אופנים, או קשרים בשריון, אם אנחנו כנים, זה דבר שהוא עוזר. בגדול, זה לא ברזולוציות האלה, זה יותר אנשים שהם בתפקידי מטה, או שקשורים איכשהו, ברור, או במיטב, זה עוזר באותם. אבל מה הם עוזרים לי? הם עוזרים, זה לא שמדריכת שריון שונה באופן, זה באופן כללי, צריך לשים את זה על השולחן, קשרים בכל הנוגע לשינויי שיבוץ, לגיוסים, זה מבורך, זה עוזר. אבל מה הם עושים? הם מדברים עם מיטב בשבילך, הם מקדמים... אז יכולים לשחק, יכולים למשוך, יש עם זה קצת רזולוציות שמעבר השיחה הזאת, אנחנו גם יכולים להגיע לשם, אבל בגדול אם אני מסתכלת מהנקודת מבט של ילדה שעומדת להתגייס, אם אני מכירה מישהו, תגיד, להתייעץ איתו. שידע שאני רוצה.
טיפ ראשון, כן. קודם כל, לצעוק לעולם מה אתם רוצים. בדיוק, שזה לכו תדעו מתי יתפנה כן. מקום, מישהי ביטלה, מישהי פתאום הורידו לו פרופיל, כאילו יכולים לקרות, שתהיו ברשימה שאנשים ידעו, תשימו את זה על השולחן. אפשר להגיע להיות מדריכת שריון אם זה לא החלום שלי? אפשר להתגלגל להיות מדריכת שריון? ברור, וזה יכול גם להתברר אוקיי. כדבר הכי טוב שקרה לך, מה שיפה, הבעיה בכללי, אם אני שנייה מסתכלת על הפודקאסט ככלל, הרעיון הוא שאתה לא באמת יודע, חוץ מכמה ספציפיים שזה, לרוב האנשים אין איזשהו חלום בנוגע לתפקיד בצבא. נכון. מה שקורה זה שאתה לא באמת מכיר את כל התפקידים חוץ ממה שאח שלך הגדול עשה וחברים שלו, נכון. או משהו כזה. אז כאילו אתה מתחיל כזה, זה אומרים שזה די טוב. אוקיי, אז אני אקח. אתה לא יודע מה מתאים לך. אני לפני שהתגייסתי להיות מדריכה, אני דמיינתי אירוע אחר לחלוטין. מה דמיינת? אני ממש התבאסתי על השיבוץ, בחיים לא שמעתי על התפקיד הזה, כשהגעתי מתברר שכאילו הבנות ממש לא שמעתי על זה בחיים, דמיינתי שיזפון, תמיד היה לזה קונטקסט של כזה תופת ושריון, אז אומרים שהם נתחנים, כל מיני שטויות שאומרים לך. נשמע, זה כמו סטיגמה נכונה? אז או שאת אתה רוצה שאני לנפץ לי את אנפץ המיתוס? מדריכות נהנות מתנאים, מי שמחוץ לשיזפון אולי כאילו, שיזפון נראה לו שם, אבל כאילו גם בתוך הבסיס יש את בוא נגיד שכל מי שתשאל בתוך שיזפון יגיד לך שהמדריכות מסודרות. אוקיי, אז סטאז' בתוך הבסיס, צ'ק. אבל האם ידעתי את זה לפני שהתגייסתי? שום סיכוי, לא הכרתי אף אחת, אני מדי פעם אפילו כאילו, איזה חברה שחברה, פתאום אני מקבלת איזו שיחה שכזה, שובצתי להיות מדריכת שריון, כאילו, אין לי מושג מה זה אומר. אוקיי. ודברים שלא חשבתי שמעניינים את האנשים, כאילו, רגע, ואיזה ריצות יש בקורס, ועם כמה בנות אני ישנה בחדר, זה רזולוציות שנחמד לדעת לפני שאתה מתגייס, וכאילו, אין את הוודאות הזאת היום. הזימונים והדברים מגיעים אחרי שאת ממלאה מנילה, כן. שזה מגיע אחרי יום המאה. מה כדאי למלא במנילה כדי להגיע למדריכת שריון? שאלת השאלות, אז אפשר להיכנס לזה אם יהיה לנו פה כזה איזשהו מנילה ואני אצביע. גם על למנה במנילה, אם אין לך איזה אחות גדולה שתגיד לך, זה דבר, וזה צריך, את צריכה לדעת מה את עושה שאת עושה שם. בגדול, את נדרשת כבת 18 לשבץ מה את הכי רוצה מתוך מהתפקידים שאת אפילו לא מכירה אחד מהם. אוקיי. אינטואיטיבית, אז זה דבר שצריך לשים לב אליו. עכשיו, מה זה מה את צריכה למלא? מה הטיפים עכשיו? אני בכיתה י"א, איך כדאי לי למלא את המנילה, אם אני רוצה להיות מדריכת שריון? אז יש תפקידי הדרכה. יש דבר, תפקידי הדרכה, תפקידי שטח, כאילו, יש את הדברים האלה, ואם שאני אתמקד במילוי המנילה, אז יש לי גם מיליון להגיד בנושא, אבל באופן כללי, אז אחרי שאתה ממלא מנילה, אתה מתחיל לקבל את השיבוצים. Yes. ואתה יודע מתי אתה מתגייס וכו', כמו כולם, לתפקידים שאין להם מיון. אז בגדול אני באמת פשוט קיבלתי שיבוץ להיות מדריכה, ולא רציתי להתעסק, פשוט זרמתי ויצא לי טוב. רגע, אחרי יום המאה, אין עוד מיון מיוחד למדריכות שריון? זהו. אם את עומדת בקריטריונים הדרושים ביום המאה, שהם מפורטים גם במיטב, ואתה יכול לדעת אותם. יש לי אותם גם פה לדעתי. דרך אגב, זה גם משהו שכאילו רגע לפני שאתה שולח מכתבים ודברים למיטב, אני מכירה הרבה כאלה ששלחו מכתב למיטב, מיטב ענו להם, היינו עוזרים בשמחה, אתה לא עומד בנתונים לתפקיד X שרצית. כן. אז את מקבלת את הציונים של יום המאה? בטח. אוקיי. בטח, זה חשוב להיות מודע עליהם באמת כשאתה כותב את המכתבים ועושה את הדברים, כי יש דברים אפשר לערער עליהם? שאלה טובה. אז אנחנו נבדוק, אנחנו נחזיר לכם תשובה, אבל בכללי את ממליצה להגיע ליום המאה שאת במיטבך. קודם כל, סופר חשוב, כי אתה, עוד פעם, זה אירוע קטן שולי שאתה עושה בכיתה י"א, שאתה לא יודע איפה הוא יפגוש אותך בשמירה רנדומלית בגיל 21, כאילו. הדברים האלה הם, כן. אוקיי, אז טיפ שני, להגיע מוכנים ליום המאה, מוכנות. מוכנות, וגם שאתם מכירות תפקידים, ואתם מכירות מה הולך להיות ביום המאה, אז יום המאה זה אירוע. אירוע שמה, איך את זוכרת אותו? בגדול, קצת פייק, זה איזושהי תצוגת תכלית, אתה בא בגדול להרשים, זה ברור לכולם. יש כמה ניואנסים קטנים שאתה צריך לשים לב אליהם, שאתה יודע שמחפשים אותם. דרך אגב, גם בתוך העניין הזה של מדריכת שריון, אם אני שנייה צוללת, כחלק מההכשרה, ההכשרה היא סך הכל 6 חודשים. כן.
שבאיזשהו שלב אחרי חודשיים, 6 חודשים. כן. אמרתי כן בלי להקשיב, זה הרבה זמן. זה הרבה זמן. זה קורס ארוך. זה בעצם 2 קורסים, אחד אחרי השני, אחד בסיסי ואחד מקצועי, שלקראת הקורס המקצועי, את גם, יש לך מיון נוסף, שבעצם מסווג באיזה מקצוע תהי, שזה... אז אנחנו נחזור לזה עוד רגע. אני חושב שדיברת על זה קצת קודם, תני לנו רגע במשפט, איך את השגת מידע, אחרי שקיבלת את השיבוץ, איך השגת מידע על התפקיד, יצא לך לדבר עם מישהו, מישהי שאת זוכרת, וגם אם יש לך איזה טיפ בנושא. טוב, אז בכנות הדבר הראשון שעשיתי, כתבתי מדריכת שריון בטיק טוק בגדול, ראיתי בנות שמתגייסות איתי, עכשיו אנחנו נופיע לכם. ראיתי בנות שמתגייסות איתי כזה בתאריך, בשנה, התחלנו קצת להתחבר, לפתוח קבוצה. בטיק טוק הכרת אותן? מישהי העלתה לטיק טוק, מי עוד מתגייסת להיות מדריכת שריון ב-14/3. את יכולה לתת שם או שזה... מי זו חברה הכי טובה שלי, כאילו, אני לא בדיוק זוכרת מי זאת הייתה, אבל מישהי ששירתה איתי 2 השם יופיע אחר כך בתיאור של הפרק. לא, שזה מדהים, זה מעולה, זה גם... לא ידעתי שיש היכרויות בטיק טוק של... תשמע, כי אתה באמת, אתה לא יודע, אתה מתגייס זה כיף לדעת עם מי אתה מתגייס, אז פתחנו קבוצה קטנה של הבנות שמצאנו באמת בזה, וכל אחת התחילה לזרוק שם איזה פירורים של מידע שהיא שמעה ממישהי של מישהו. שמעתי שזה בשיזפון. כן, שמעתי שכאילו, חייב לעשות ברור, וזה, וכאילו, בדיוק, כל מיני שטויות. כמה עשית ברור? לא, חסוי. תכתבו לנו בתגובות. זה לא, פחות שם הסקילס. אבל חייבים לעבור ברור, נכון? כדי להגיע לתפקיד, או שלא? זה לא כדי להגיע, זה במהלך הקורס, בגדול, על הנייר חייבים, בפועל, את תהיי מדריכת שריון גם אם לא עברת ברור. פשוט קצת לא כיף, כי את תעשי ברור כל שבוע, עד שיגמר הקורס. אוקיי. בשאיפה שתעברי. אבל כן, אז גם עניין הכושר בקורס, זה דברים שתפסו אותי לא מוכנה. כאילו, אני לא ידעתי שזה מה שהולך להיות. וגם במסגרת הטכנית, טוב, יש לי עוד מלא, באמת התפקיד פשוט לא כמו, הוא הפתיע אותי. ספרי לנו על איזה הפתעה, אנחנו, אל תדאגי, יש פינות, אבל... זהו, אז בתכלס, כאילו עוד פעם, זה ניפוץ סטיגמה שאמרתי, שחשבתי כאילו, שריון, נתחנים, שטח, פודרה, אבק, חם לי, אני בתוך טנק או משהו כזה, כאילו, ואתה פתאום מגלה רגע שיש לך הרבה חומר לימודי, זה תפקיד מקצועי, אתה נמצא רוב היום מדריך בכיתה, כאילו עם כיתה של 40 טירונים חמודים, מה ההבדל לדעתך בין, ככה מהתפיסה שלך, בין הדרכה להוראה, נגיד? כאילו את לא מורת שריון, הרי את מדריכת שריון. זהו, אז קודם כל זו שאלה טובה, גם הרבה פעמים הטירונים מרוב בלבול, שיש להם מפקד ויש מדריכה ויש משקית ויש... כאילו כל זה כאילו המורה, וכאילו, וואו. לא. זה לא תן כל 20 בצד. כי בסוף את קוראת שמות בתחילת השיעור, את אומרת להם להיות בשקט, את עושה להם מבחנים, אז כאילו, לא להיות מופתעים, אבל ברור שההבדל הוא בדיסטנס, בסוף את חברה שלהם, זה אנשים שאני בקשר איתם עד היום, שגם במהלך הקורס לא היה שום חברים, פשוט חברים. אוקיי, אז עשינו בעצם איזשהו מסע, לא פירטנו יותר מדי על איך נראה יום המאה, אז אם יהיה ביקוש אולי בפרק אחר, קיבלת את השיבוץ, הגעת לבקו"ם, פגשת את הבנות, קחי אותנו רגע משם בתוך 6 חודשים. וואו, זה, אני יכולה לדבר על זה שעות. אז תנסי בדקה וחצי בערך. כן, אז נסענו כולנו לשיזפון בכזה אוטובוס. מגניב. מגיעים, יש מפקדים, פתאום אני זוכרת שבלילה הראשון פתאום היה איזה פיצוץ מטורף, וכאילו כל הדברים כזה, כאילו, זה, ובסדר, כן, זה ככה פה, כאילו, פשוט יש פיצוצים, כאילו, אנשים יורים, יש תרגילים, ואתה ברגע מבין שאתה בבסיס צבאי. המשמעת בקורסים היא מאוד נוקשה, כאילו, באמת, ברמה מאוד יש טלפונים? יש טלפונים בשעת ת"ש, פעמיים בשבוע. כאילו, 3 פעמים אין, פעמיים יש, סוגרים שבתות, עושים דברים, עושים מסעות, הרבה טנקים, הרבה כיף. פאנ פקט, המדריכות בקורס חייבות להיות עם צמא כל הזמן, לא קוקו, בקורס את עם צמא. מה זה, צמא בשיער? צמא בשיער, כן.
אוקיי. משהו ייחודי כזה של הקורס של מדריכות. למה יש לזה קטע? זה מסורתי. פעם זה היה אמצעי, כאילו ככה היו המדריכות שריון הראשונות. אשכרה. שעוד מלא עובדות, גם המדריכות קשר בשריון היו המדריכות הראשונות בצה"ל. מה זה אומר? שהמדריכות הבנות הראשונות שהיו בצה"ל, היו מדריכות שריון שמתמחות בקשר. מגניב. לא יודעת אם אכפת למישהו. לא ידעתי את זה. אוקיי. סבבה, אז דיברנו, יש לך בעצם את השלב של הטירונות, נכון? אמרת 6 חודשים מחולקים, אז איך הם מחולקים? 3 חודשים ראשונים בסיסי, ואז 3 חודשים התמחות מקצועית. תרחיבי לנו. אז אחרי 3 חודשים הראשונים שמכניסים אותך למסגרת כמו שצריך, אתה בעצם מקבל את השיבוץ המקצועי שלך, המדריכות מחולקות כמו אנשי המקצוע בטנק. ואז שם מתחילה צלילה מאוד מפורטת גם להדרכה מהפן המתודי של לעמוד מול כיתה, של להדריך חיילים, של להתמודד עם דברים. ממש, מבחנים מתודיים ודברים כאלה. וגם מקצועית. מה זה, סליחה, בואי נתרכז רגע בזה, מה זה אומר? בעצם מלמדים אותך פעם ראשונה להדריך, כן. להדריך. ומה זה חייל בעייתי, ומה זה כל מיני כזה קייסים שיכולים לקרות, כאילו. אוקיי. ואיך את מתמודדת, וממש, זה 3 חודשים שאת נבחנת על זה כל פעם מחדש. זה גם מאוד מפתח. יחד עם החומר המקצועי שאת לומדת. כן. אוקיי. כן, במקביל. ואיך בוחרים, נגיד, יש כמה מקצועות, איך זה עובד? כולל המדריכת סימולטור שזה כבר בנפרד, אז תכלס 3, שבתוכם בכל אחד יש בין 3 ל4 תתי מקצועות, זה נקרא. וואו, אוקיי. כן, אז זה סופר מפורט, בסוף מקמד בין 1, 2, לפעמים 3, לפעמים 0, אבל בגדול 1, 2, נכנסת לתת מקצוע בקמד. יש לך חופפת, יש לך מסגרת שנקראת חפיפה מקצועית. ובהצלחה. אז שוב, התגייסתי, עשיתי טירונות, 0-2. כן. נכון? כן. 3-5 שבועות. לא, אז הטירונות שלנו היא מאוחדת עם הקורס, זה סך הכל 3 חודשים פשוט, אין איזה... אין איזה קו שעובר. אוקיי, ובעצם המקיות בטירונות, מה הן? מדריכות. המדריכות, שזה התפקיד השני שלהן בעצם להדריך שזה בדיוק בשני מחזורים האחרונים שלהם, לקראת השחרור, זאת אומרת 8 חודשים לפני השחרור. מגניב. מה את חושבת הסקילס ככה שעזרו לך באמת להצליח בקורס? יש בנות שלא הצליחו בקורס? יש, לא כי הם פשוט בסוף את באמת מדריכה מול כיתה, זה לא... אוקיי, אז בואי נתחיל לפרק את זה, כאילו סקילס, אחד אמרת ללמוד חומר מקצועי? כן. כמה זה נגיד תשווה לנו לבגרויות, לא של כיתה י"א, י"ב? זה אינטנסיבי, זה באמת מה שאתה עושה, אתה 8 בבוקר עד 9 בערב, לומד, כאילו זה הלוז, לומד עם מבחנים באמצע, 3 חודשים. אם עכשיו אני מאוד לא אוהב ללמוד חומר עיוני, זה לא המקום בשבילי. אז זהו, אז יש הסתייגויות, יש תפקידים שהם יותר, זה על הסקאלה, יש מקומות שדורשים יותר מקצוע, ויש מקומות שגם, נגיד, אפשר להיות גם מדריכת קליעה, שזה מטורף, וזה יותר למי שאוהבת את השטח, ובאמת ללכת ולראות ולעשות מטווחים, ופחות עכשיו זורם לה, כאילו עכשיו, כזה, אז יש מענה לכולם, אבל כאילו, חד משמעית, אתה צריך כן בסוף להתמודד עם חומר מקצועי, במידה מסוימת, זה באמת, כאילו, וחשוב מזה להיות מתודי, לאהוב הדרכה, להיות טוב בהדרכה, כאילו. אבל את התעסקת בהדרכה בתיכון? אף פעם. אף פעם, מגניב. אני כן אגיד שכל המדריכות בגדול הם מהצופים או... כן, זהו, אז רציתי לשאול באמת, אם כמה כאילו מחפשים את הניסיון, או שזה כזה... עוד פעם, אפשר להסתדר בלי, כאילו, ראיה, אבל בגדול, זה כולם אצלנו, זה בנות שביקשו להיות מדריכות, הן מדריכות מהצופים, מדריכות מה... סבבה, אז מתחילה להסתדר לי איזו תמונה. מישהו שמע על התפקיד הזה? והיום, מדריכת שריון. סיפרת רגע על החופפת, מה היחסים איתה? אז החופפת היא נקראת כאילו מפקדת מקצועית שלך, היא לא, מותר לך לקרוא לה בשם שלה, לא כמו בקורס, כאילו. אומייגאד. לא, שמע, אחרי שאתה בא מקורס שאתה לא יודע איך קוראים לה. בשם הפרטי שלה? אבל, אז זהו, וכזה. נשמעת בשריון, באמת. כן. מדרדר מרגע לרגע. אז יש לך את המפקדת המקצועית שלך, שהיא מהכיתה שלך, שהיא באה ומסבירה לך כאילו את החומר, ובוחנת אותך.
טוב, הקורס הזה הוא אירוע בפני את עצמו. מדברת הרבה על בחינות, יש הרבה בחינות, יש הרבה נקודות בחינה. כן, על כל שיעור שאת כן. הולכת להדריך, את עושה כמה מבחנים. אוקיי. זאת אומרת שגם בסוף, אם אני מסתכל שנייה, אז העמידה בלחצים היא גם פן משמעותי. כן, זה אירוע, אתה קם ואתה יודע שאתה נבחן היום, ואז כן. תבחן שוב בצהריים, ומחר בבוקר גם. איך את מתאוששת? אני מניח שלא קיבלת 100 בכל המבחנים תמיד. זהו, זה יותר בעבר לא עבר, אבל ברור. היו לך מבחנים שלא עברת? היה לי נגיד אחד שאני זוכרת כאילו שבכיתי ושכזה חרב עליי עולמי. וזהו, וממשיכים, והכל טוב, כן? זה לא... בסוף מי שבוחן אותך זה מדריכות שהיו גם, כאילו צריך להיכנס לפרופורציות. החלק הזה הוא כן קצת דרמטי באירוע של מדריכה, אז נכנסים לפרופורציות, זו מדריכה שהייתה שם לפני שנה, הכל טוב. מגניב. מה המיתוס הכי גדול שיש על מדריכות שריון? ואחר כך תספרי לנו על גאוות יחידה מוזרה שיש לכם. ברור. אוקיי, מלא. אז המיתוס הכי גדול שיש על מדריכות שריון, כמו שאמרתי, זה שהן בשיזפון, שהן נטחנות, שהן כאילו כל זה מיתוס? אני יכולה להגיד לך גם שאתה רוצה משהו יותר זה, שכל המדריכות שריון קיבוצניקיות מהצופים וכזה, כאילו זה הדיבור. זה את מנפצת לנו. זה לא נכון, זה לא נכון, זה לא נכון. א', היי, לא. וגם ברור, יש מדריכות באמת מכל הארץ, כאילו, אין קשר, ואם היית בהדרכה או לא היית בהדרכה, זה עוזר, אבל כאילו את יכולה אם את נהנית להדריך, וכן, ואני הכרתי בנות מכל הארץ, כאילו, וזה הכי לא ככה. אוקיי, גאוות יחידה מוזרה, שיש רק... טוב, המדור הדרכה הזה נקרא זה קאט מטורפת. יש לנו, קודם כל יש לנו את הסרבלים, שאנחנו הולכות איתם לכל מקום, עם כל הפאצ'ים והדברים. והדבר השני, יש לנו מלא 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 שירים ומסורות, ובסיום חפיפה, אז כאילו שופכים עלייך את המים ועושים שירים וזה, ויש הקפצות שעושים אחת לשנייה, ובסוף אתה לוקח 80 בנות, שם אותם במגורים ביחד, וכל הזמן יש מסורות וצחוקים וכתרים ותקסים ודברים מצחיקים, ואתה צריך להישבע למגמה ולאלוהי המגמה וכל כאילו כזה, בלי ספוילרים, אבל כן, כאילו הכי כיף. בסוף זה בנות מהצופים. ציינת פה ככה במשפט על להיות עם בנות בחדר ו80 בנות ועושות איך זה עובד? כאילו א', איך עובד כאילו אם זה חברות, מה זה מהמחזור או שזה זהו, אז בגדול התפקיד האמת שהוא מאוד מיוחד בזה שמהרגע שאת מתגייסת עד היום שחרור שלך את בשיזפון. שזה שונה מהרבה תפקידים אחרים, שיש לך כזה איפה שאתה עושה את הקורס, ואז אתה עובר לבסיס כן. אז לא, אנחנו מתחילות כל המחזור ביחד, זה נקרא קמ"ד, קורס מדריכות, אני הייתי נגיד קמ"ד 130, זה הקורס שלי, ואותם בנות שהתחלתי איתם, שישנתי איתם בחדר ביום הראשון, ישנתי איתם גם בחדר ביום האחרון, שזה ממש מגניב, זה כאילו שנתיים שעוברים פשוט הכל ביחד. לא מחליפים חדרים? לא, אתה מחליף בתוך עצמך, אבל בתוך ה-25 בנות שאתם, משחקים קצת 3-4 חדרים, זה לא, אתה יודע. בסוף, הקמ"דים קטנים, כן? זה 24 בנות, ואז יש קצת שהולכות לקליעה, קצת יוצאות קצונות, קמ"דים קטנים, שזה פשוט כמו, אז המדור הדרכה מחולק לקמ"דים, ולמגמות, שזה שתי מסגרות שכזה במקביל נעות על המסילות. אז זהו, אז משם אני חושבת שזה שני מקורות העיקריים של חברויות שיש, גם מחוץ, כן? כל המדור בסוף, כאילו גרים ביחד והכל. אבל כן, הקמ"ד זה משהו מאוד מיוחד שיש למדור הזה להציע, זה באמת, זה ליכוד כאילו שאי אפשר להסביר. לא נכנסנו לפוליטיקה. טוב, שמענו קצת על התפקיד, אני כן רוצה את הפעם האחרונה רגע לשאול שנייה סטרקצ'ר. סיימת את הטירונות, התחלת את הקורס, נכון, חולקת למגמות, התחלת תפקיד ראשון הוא הדרכה. מה עושים לפני שמשתחררים? כאילו את מדריכה, יש לך, אחרי זה אמרת שחלק מדריכות מגיעות לטירונות. אז זהו, אז אחרי שאת עושה, נגיד, בין מחזור ל2, לפעמים גם 3, אבל בגדול נגיד 2 מחזורים כמדריכה,
את מתחילה להתקדם, זה משהו סופר מגניב שיש למדריכות, כאילו למדור מדריכות שריון להציע. כן. יש כמות פיתוחים מדהימה, אני גם עשיתי כאילו כל מיני כאלה לפני השחרור. את יכולה להיות בוגרת כיתה, שזה אומר שאת אחראית על כל הבנות ועל כל הלוז של הכיתה שלך, ממש משבצת אותם. כן. אחראית על כל החומר המקצועי, מתעסקת עם אנשים מכל חיל השריון שרוצים עזרה בלכתוב, או שאת לומדת מהם, כאילו כל הזמן עסוקה בלשמור על החומר המקצועי. אתה יכול להתעסק גם בכתיבה של חומר מקצועי, כאילו היו לי ימים שהלכתי וכתבתי ודברים כאלה. את יכולה להיות בוגרת מגמה, שזה להיות אחראית על כל הבנות במגמה שלך, להיות יד ימינה של הממם, כאילו גם על הפן החברתי, שזה מאוד חשוב. את יכולה להיות חופפת, את יכולה להיות משד, את יכולה להיות מפקד מקצועי, כאילו יש, יכולה לתת פה מלא ראשי תיבות, אבל מלא מסלולי פיתוח. אני גם לא יודע מה זה משד. לא, אתה מחיל הים, טוב, זה גם אירוע, זה אף אחד לא יודע עליכם כלום, כאילו. מה הדבר הכי קשה בלהיות מדריכת שריון? אני רוצה שקודם תעני עלייך, ואז את הדעה הרווחת, נגיד, שאת שומעת גם מהבנות. הכי קשה? הכי קשה. הדבר הכי קשה, אני יכולה להגיד שלפעמים אתה באמת ברוטינה של חומר שאתה לא רוצה להגיע לזה, שהחומר לא מרגש אותך, או שאין חידוש בסוף באמת אתה מעביר את אותו שיעור במשך 2, הפרצופים משתנים, אותה כיתה, אותו שיעור, אותם צחוקים, אותם שאלות, אז אתה צריך, כן, זה יכול לאבד קצת מהכסף. כאילו אם את לא מאתגרת את עצמך מקצועית. בדיוק. אתה יכול להתנוון, אתה פשוט יכול להיות תקליט שבור, אז אתה צריך להיות פעיל. אבל בשבילכם ששומעים את זה, זה עוד כל כך רחוק, שבכלל לא רלוונטי. נדבר על זה עוד 2. זה מדעת מה קשה. כן. מישהו שמע על התפקיד הזה? והיום, מדריכת שריון. באמת, כאילו לפני שאת נלחמת בשיניים, להשיג תפקיד מסוים, גם לא רק מדריכת, כל תפקיד, כן. תדעי שנייה, כאילו, תביני מהו, אם את באמת רוצה אותו, אולי התפקיד שאת כן מקבלת, אולי אותו, כאילו, לבוא בראש פתוח, התפקידים שאתה חושב שהם, זה לא מה שאתה חושב שהם, זה לא. אוקיי. אז גם איזושהי סקירה, אבל אמיתית, עם הג'וס של כאילו מה באמת יש בתפקיד, וגם, ברור, מעבירה את המספר, וכאילו... מה הטיפים? מה אני צריך לעשות? אז מה אני צריך לעשות? אז קודם כל, גם, להפעיל קשרים אם יש, מבורך, להעביר את השם שלך הלאה. לכתוב למיטב, כן, לכתוב למיטב, הם יכולים, בסוף אם יש תפקיד, כאילו אם יש כיסא פנוי, הם לא נגדך, כאילו זה לא האירוע. אז לכתוב ולהתקשר ולכתוב ולהתקשר ולהראות שאתה רוצה, ולהיות מוכן, לעלות פרופיל אם צריך, ולשנות שיבוץ אם צריך, בסוף זה לא הכל להסתדר לפי, אתה יודע, ביום שאתה רוצה, לתפקיד שאתה רוצה. כן. אז כן, וגם, נגיד גם כשאתה כותב למיטב, אני מאוד רוצה להיות מדריכה, כאילו ממש להדגיש את הספציפיות, סבבה, אז אולי יביאו לך להיות מדריכת הנדסה, זה תפקיד מטורף, מדהים, זה לא, הרזולוציות לא, זה לא שם. כאילו את אומרת בתור מלשבית, הרזולוציה היא לא משהו שאתה יכול להתחשב בו, אלא אם באמת יש לך איזה שם, מכירה מישהי שהייתה שם. ככל שאתה יותר ספציפי, יש יותר סיכוי שתקבל את זה, כי אתה מראה, כאילו, נכון. אתה מקדש את זה, זה ממש, כאילו, מבינים שזה מסוס חייך, אבל אז, גם אם לא, זה קרה לחברה שלי, הייתה מיועדת להתגייס לאנשהו, התקשרו אליה, היא חפרה, רוצה מדריכת שריון, התקשרו אליה, סיפור אמיתי, התפנה לי עוד שבוע, רוצה? כן, סבבה, בואי. כמו בטאבית. כאילו היא בערך... יש לי מדריכת שריון ב-21, או... זה אמרה, תקשיב, קצת צפוף לי, רוצה מדריכת הנדסה עוד חודש בחיי, זאת הייתה שיחה. צריך לזכור, אנשים במיטב הם בני 18-19, כאילו כמו... והם מתכוונים לטוב, כולם. כולם נופלים... נכון, יש שם עומס. הכל. התפקיד שעשית בצבא, זה איתך לכל החיים, גם חברים, וזה ברור, אני גם חברות הכי טובות והכל. יש לך חברות מהצבא? איזו שאלה. סייק. ברור, זה הדבר הכי טוב שיש לצבא לתת. מי החברה הכי טובה שלך מהצבא? לא. נחתוך. קיצר, אז אני אומרת מעבר לבסיס פתוח, בסיס סגור, שזה דברים שכן, זה משפיעים על החברים שלך. משפיעים, אבל... כן. כל החברות וכל הזה, אנחנו כל אחת
חוותה צבא שונה לחלוטין. אוקיי. בסוף מה שקורה בחיל שריון זה לא מה שקורה בחיל האוויר, וזה לא מה שקורה בחיל הים, זה לא מה שקורה במג"ב, וזה לא מה וכו'. וזה עם בסיס פתוח או סגור, או אם אתה בתפקיד עורפי או בבסיס מוצב, לא משנה. כן. כל כך הרבה דברים שמגדירים את השירות שלך, וזה משהו שהולך איתך כל החיים. מה עשית בצבא? ימשיכו לשאול אותך עד שתמות. מגניב, אז קודם כל זו נקודה טובה. אנחנו גם מאוד מעודדים גיוס, אם שאלתם. We love צה"ל. מישהו שמע על התפקיד הזה? והיום, מדריכת שריון. טוב, אז ככה בשתי מילים נוספות על היוזמה הזאת, בעצם חשבנו, ואגב יש המון עמותות שעושות את זה ועושות את זה מדהים, אנחנו חושבים ככה, קצת סוג של ליווי, אח גדולי, אחות גדולה, לכל השלב הזה מהרגע שקיבלנו צו ראשון עד הרגע שהם מתגייסים, בעצם שגם, אתה יודע, התהליך לא, כשמתגייסים אני כאילו לא אכפת לי יותר. כן, אבל גם שם יש עוד מה לעשות, נגיע גם לזה. נכון. איך נראה צו ראשון, איך נראה יום המאה, מה צריך למלא במנילה, מה הסיכוי שלי לקבל תפקיד כלשהו. ברור. טוב, שירי, היה מאוד מעניין, את תעברי גם על התגובות, נראה אם יש שאלה, משהו ספציפי שיש לכן לשירי על תפקיד מדריכת שריון, וכמובן שאנחנו נחליט בימים הקרובים על מה יהיה התפקיד הבא שנעשה בפרק, עד שככה נרוץ על אפילו הרבה מהתפקידים. אז תודה רבה, היה מעניין, אני גם למדתי כמה מושגים חדשים. תודה רבה.